לי כאן מעין פרוספקט על המוצריי, ואני רוצה לקחת את הכותרת הראשונה הזאת כאן, להגדילה, לעשות איתה משהו. קודם כל, קונטרול 1 יגדיל אותי קצת, אולי קונטרול 2 קצת, לא, קונטרול 1 מספיק טוב. אני לוקח אתכם בסרגל כאן, לחלק הימיני שלו, למה שנקרא פרגרף רולס, אלט קונטרול ג'יי. אני רוצה לשחק עם הפרגרף הזה, כל מיני אפשרויות של רקע, של אנדרליין, של קו מלמעלה וכן הלאה. אז קודם כל יש כאן פריביו, ונגיד לו שהכללים כרגע עובדים. אז הנה הקו הזה. הקו יכול להיות צמוד לכל הקולום, או צחול יכול להיות צמוד לטקסט, כרצונכם. אם הצמנו אותו לטקסט, אני יכול לקחת אותו בצד שמאל קצת יותר, פנימה או החוצה, ואותו דבר בצד ימין. אבל בואו ננפח אותו טיפה, שנוכל לראות אותו יותר. ננפח אותו, וכאן באופסט אני יכול להוריד אותו למטה, ואז אולי קצת נקטין אותו, לשנות לו את צבעו. אוקיי? מאוד יפה אם הוא יצא קצת החוצה. אז באופסט הזה, אנחנו יכולים לקחת אותו כאן קצת לחלק הימיני. תראו, כשאני לוקח אותו לכאן, זה לא מושך אותו מכאן. כאן בחלק הזה יכול להיות בדיוק 0 כמו שהיה בהתחלה. וכאן זה 0 קצת לצד ימין. והאמת היא גם כבר לעצמו זה כבר מספיק, לא צריך הרבה יותר מזה. מה לגבי אפילו נשים אותו מעל, אז אני יכול להגיד כאן באופסט הזה, אני אקח אותו קצת מעל, משהו בסגנון הזה. אז זה קטע מסוים שמכאן מתחיל הפרק המסוים, וכך אני יכול כל פתח כזה לעשות. אפשרות אחרת ממש לנפח את הקו, מאוד שמן, ולהכניס אותו על הטקסט עצמו. משהו שכזה, יכול להיות חלק מהטקסט, חצי, כלומר ניקח את העובי קטן יותר, ונשים אותו באמצע, או ממש ננפח אותו לכל הגודל, ונשים אותו מאחורה. ואז אולי ניקח את הצבע עדין יותר, הצהוב. זוכרים קצת בולט כאן, קצת פה, אם אני רוצה לכל האורך, אנחנו הולכים כאן, אמרנו, לא עם הטקסט, עם הקולום. אפשר להסגיר אותו במסגרת המסגרת, במידה וזה בורח החוצה. וזהו, אז זו תכונה ראשונה, וכאן קיבלנו אוסף יפה, הגדרה יפה מאוד של הרקע, ואנחנו יכולים להשתמש בהגדרה הזאת, בכל אחד מהאזורים שאנחנו נרצה ככה להבליט את הכותרות שלנו. נשאלת השאלה רק איך נוכל להעתיק לכאן, לחלונות 7, את אותה הגדרה, ככה שבאמת לא נצטרך להגדיר את הכל מחדש וגם לא לדייק. אז אתם בטח זוכרים את כאן את הפיפטה, אנחנו לומדים על הפיפטה, לומדים אותה ונותנים אותה עכשיו לחלונות 7. יכולים גם לתת אותה להכרת המחשב. והנה כאן בצורה שכזאת לקחתי את כל הכותרות של העבודה והענקתי להם איזו תכונה מסוימת שבניתי ככה ברקע של הכותרת.